לכל העולם על העסק שלכם. אתם מוכנים? בטל עליי! איפה הכפיים שלכם? איפה הכפיים שלכם? כמו גיבור הקטע אליי, הסתכלת והחזקת ידיים. מה? כשגרמת לי לעוף והספרסת כנפיים, תגלה לי מי אתה באמת, גם ככה ניצלת לי את הלב לאלפיים. היא לא עונה לי מה יגידו עליי כל האחים, הוא לא נורמלי, אני מעלה תמונות שתראי שהתקדמתי ממך. פייג'ן בבקשה, ידיים למעלה, בואו נעשה פה רעש, באנו ליהנות. ורק עכשיו אתם נהיה לי והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי. מה יהיה לנו? מה יהיה לנו? השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק